ועכשיו אני רוצה להעביר את השידור לבועז גולן עם האולפן הפתוח. ובועז, אתה הערב בתל אביב, בכיכר הבימה, רחבת הבימה. יש מיצגים או שזה נגמר שקט? שקט, שקט, שקט. הכל שקט, אינון, אצלנו. יפה. הכל שקט בתל אביב וברחבי ארצנו הנפלאה. אנחנו כאן עם האולפן הפתוח, תוכנית נוספת, יוצאים לדרך שלישי פעמיים כיתו. ולי ציפור איתנו הערב. ערב טוב. ויורם שפטל איתנו הערב. אנחנו עם פתיח קצר ומיד מיד מתחילים. אז זהו, יצאנו לדרך עם תוכנית נוספת כאן, אנחנו בכיכר הבימה בתל אביב, עם עורך דין יורם שפטל, שוב ערב טוב, אלי ציפורי, שוב ערב טוב גם לך, הפייסבוק שלנו, ערוץ 20-04, ספר הפנים, 04-04, גם פייסבוק, גם ספר הפנים, בכל השפות, בכל הצורות, תתקנו שם רק בקונטרול חברים, במקום הפטריוטים לכתוב האולפן הפתוח, עברנו תוכנית בפייסבוק. לפני הכל, בואו נדבר רק על המצב, דיברנו כאן רק לפני יומיים על הנושא שמתחמם בעוטף, בגלל שלא מטפלים כמו שצריך. נכון. והנה, אנחנו מקבלים את זה שוב, רקטה, אשקלון, שוב זה נמשך, מדה מדווחים גם על נפגעים קל מהריצה כן, למרחבים המוגנים, זה נפגעי טרור לכל דבר. בלי ספק בכלל. השאלה היא זו, נתניהו חזר והצעיר בחודשים האחרונים, כשהוא מטרה בחמאס ואומר, אל תנסו אותנו. למה? כי המכה תהיה הפעם כואבת מאי פעם. והנה הם מנסים. ונשאלת השאלה, האם נתניהו יעמוד בהבטחתו. צר לי, אבל אני די פסימי בעניין הזה. אשמח מאוד להתבדות, אבל נדמה לי שלא אתבדה. כן, טוב. רק להגיד שבני גנץ הוא שר הביטחון של מדינת ישראל, שהבטיח שורה של הבטחות בנוגע לעזה, הצהרות ריקות מתוכן שמתבררות. במקום להתעסק בנושא הזאתי, הוא מתעסק בעלבויות שלו, למה לא התקינו אותו על הסכם השלום, בנזיפות שלו על העניין, על פייק ניוז של ה-F-35. זה מה שמתעסק בני גנץ באגו האישי. ולעומת זאת, כן. מאז שקמה הממשלה הזאת, ומאז שהוא נכנס למשרד הביטחון, פעמיים או אפילו שלוש נכנסו עשרות מיליוני דולרים מקטר. כן. איך הוא קרא לזה? פרוטקשן. לא דמי חסות, לא נהל לו להשתמש בשפה העברית. כן. פרוטקשן הוא קרא לזה. כן, טוב, פתחו שוב שם חברים את הפייסבוק, למי שהתנתק לו, תיכנסו, זה מחדש. חברים, בשביל להחליף שם, כותרת, אפשר להיכנס לפייס, לא צריך לפתוח שידור מחדש, חוזר על זה כל יום. טוב, אלי, בואו, דיברנו על הנושא הזאתי, מן הסתם, דבר שמטריד כל ישראלי, ואנחנו מבינים שאנחנו כנראה בדרך לאיזה משהו שמתפתח, למרות שראש הממשלה אומר שהוא לא רואה אותם מעיזים לנסות להיכנס למשהו, אבל אתה רואה שהם ממשיכים, לא עוזר לא שום מעיזים, דבר. הם לא מעיזים, הם יורים רקטות, הם עושים הפגנות על הגדר, הם מעיפים בלונים, הם עושים שריפות. 15,000 דונם נשרפו עד כה. 15,000 דונם של גידולים, של מראה, של יער. מה זאת אומרת, הם לא מנסים אותנו? הם בדיוק מפני ניסיונות כאלה של החמאס, נתניהו חוזר ומזהיר אותם שוב ושוב ושוב. ועושה רושם שאנחנו, גם אם ניכנס לסבב, זה יהיה אותו סבב של חידלון, כמו כל קודמיו, שמבשרים את אלה שיבואו אחריו. צר לי שאני חייב להשתתף במה שאתה אומר בעניין הזה. גם אני אומר את זה בצער, כמובן, ולא בשמחה. לא יודעים לטפל בעניין הזה, או לא רוצים לטפל בעניין הזה. לא שלא יודעים, לא רוצים. לא רוצים, לא רוצים. לא רוצים, זו ההגדרה הנכונה. בואו רק נרחיב טיפה, כי כותבים לנו כאן ירי ועודד על שקר עסקת הנשק. תראה, מה שאותי מטריד, יש הכחשה של הבית הלבן. אלה לא מאמינים פה, התקשורת לא מאמינה לנתניהו, אז יש הכחשה של הבית הלבן. יש הכחשה גורפת של, שגם של, כמובן של נתניהו. ההסכמים יוצגו, ועדיין התקשורת, התשקורת הזאת, מתעסקת בלגמד את ההישג הזה. עכשיו, יש,
עזוב את F-35, ההכחשה או לא, ההתעסקות בזה נועדה רק לגמד את הסכם השלום, שיש לו פוטנציאל, לא, להראות שבכלל יוצא שכרו בהפסדו. נכון. כי כל היתרונות נמחקים כלא היו. נמחקים לחלוטין, ועכשיו יש להסכם השלום הזה, במיוחד להסכם השלום הזה, פוטנציאל כלכלי אדיר. אני דיברתי היום עם איש עסקים מאוד בכיר, הוא פעיל כבר עשור בדובאי ובאבו דאבי, הוא הסתובב שם כבר משנת 84, הוא אומר לי, אלי תקשיב, יש פוטנציאל אדיר של תיירות, של הייטק, של חקלאות, של סחר כלכלי, יש שם אזור סחר חופשי, אחד מהגדולים, נכון, אחד מהגדולים בעולם, קוראים לו ג'בל עלי, עם נמל, אחד המתקדמים ביותר בעולם. יש פוטנציאל לחברות תעשיתיות גם לפתוח שם מפעלים. הוא אומר, עד כדי כך שהיבוא משם יהיה זול יותר ועשוי להוריד את יוקר המחיה בישראל. אז עם מה הם מתעסקים? יש שורה של עסקים, אנשי עסקים שפעילים שם כבר שנים ארוכות מתחת ל... כן, פעילים. תביאו אותם לאולפן ושיסבירו לכם את הפוטנציאל הכלכלי. זה נוח לדבר על F-35 ולהמציא את F-35, לא לדבר על היתרונות הכלכליים העצומים. אבל חשוב לשים לב מי פרסם את השקר המתועב הזה. נחום ברנע, אחד התעמולנים, השמאלנים, הקיצונים, הפנאטים, הפרו-פלשטינישטים, שהציג שוב ושוב במשך שנים את ערפאת הרוצח כאיש שלום, ואת נתניהו איש השלום כאיש מלחמה. הוא עוסק יותר מ-50 שנה בתעמולה, לא פעם ולא 10 פעמים, תעמולה שקרית. וכל העניין הזה נועד לשדר, תראו, שלא יבלבלו לכם את המוח עם כל מיני עסקי אוויר שהולכים כביכול להיות, ועם כל מיני רווחים שרק באוויר ולא במציאות, זה הכל ציפורים על העץ. תכלס, ישראל אישרה לארצות הברית למכור F-35 לדובאי. שקר מתועב, נהלך, הוא לא הביא לזה רבע ראייה, כל הנוגעים בדבר מכחישים את זה בתוקף. זה השמאל הישראלי התקשורתי, הספסוף האולפנים, המחבל התקשורתי במיטבו. כן, צריך גם לומר, אתה הזכרת את שאומרים הבית, לא מאמינים לבית הלבן. כן. אני רק מזכיר לך שבנושא הריבונות הם כן מאמינים לבית הלבן. כן. אז זה מה שנוח, מאמינים. רגע, אבל אם הם מאמינים לבית הלבן, בבית הלבן נאמר שוב ושוב, גם בתדרוכים וגם בגלוי. עניין הריבונות לא ירד מהפרק, הוא מושעה זמנית. זה אומרים בבית הלבן. זה אומרים מפורשות בבית הלבן, במשרד החוץ האמריקאי, טוב, דוברי הממשל. לא, כל עוד לא הוציאו את זה מתוכנית המאה, זה לא ירד מהפרק. בדיוק ככה. בכל מקרה על הפרק. לא, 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 אבל גם כן. מבחינת התזמון, מדגישים, עכשיו לא, זה במפורש לא ירד מסדר היום. השעיה, ותו לא. ובסוף הם יצטרכו לאכול את הכובע, האברמוביצ'ים והגליקמנים ויתר הדמגוגים והרמאים. כן, יהיה גם זה... שלום וגם סיפוח. הם פחות מעניינים אותנו, רק צריך לומר שכל אלה שבעבר, צייצתי על זה מוקדם יותר הערב, כן. כל אלה בעבר שדחפו להסכם אוסלו, לתת נשק, ורצו גם טנקים ושדה תעופה. מה זה רצו? נתנו! נתנו! היה שדה תעופה בעזה. נכון, נכון. נתנו! אבל רצו גם יותר, רצו טנקים, דחפו, ונתנו גם נשק. כן. אלה שדחפו עכשיו מדברים על נשק למדינה, גם שזה פייק ניוז, אבל נגיד והיה נכון, על מדינה שבכלל לא אוהב שלנו, ולא נמצאת ולא גובלת איתנו. דרך אגב, F-35 שיהיה בדובאי ולא יהיה, אבל אם נניח תיאורטית יהיה, יהיה מכוון רק נגד מדינה אחת בעולם. איראן. לא ישראל, נכון. איראן. כן, רוני כותב כאן, התבלבלנו עם כל הכבוד מי אנחנו שנגיד למעצמות ובייחוד לארצות הברית. זה, אני לא מסכים עם מה שאומר רוני, כי אני מזכיר לכולם מה תקפו, איך תקפו את נתניהו על אובמה. מה אתה לא בונה, מי זה אובמה? כן. עכשיו טראמפ. לא, אנחנו צריכים להתנהל בזכות עצמנו, להבין מה יש מסביב, כי זה חלק מהמשחק. דרך אגב. פה אתה לא לבד, וצריך להסתכל מסביב. דרך אגב, אבל... נתניהו שיטה באובמה. במשך 8 שנים, יום יום ושעה שעה. מצד אחד, כאילו הקפאה, מצד שני,
כשנתניהו החל לכהן כראש ממשלה לפני 11 וחצי שנים, היו ביהודה ושומרון 260-270 אלף יהודים, והיום חצי מיליון. היום חצי מיליון. זאת ההקפאה שנתניהו הקפיא את ההתיישבות ביהודה ושומרון. אני גם זוכר שכשהוא אמר שעל כל 31 הבתים שנהרסו בבית אל יקומו 350 חדשים, אני זוכר איזה לג היה כלפיו. היום, עכשיו, אנחנו יושבים פה, והדירות הללו, ועוד 200-500 דירות, נבנות כרגע בבית אל. כן, צוראל כותב, אבל נבנות פיזית. נבנות פיזית. אתה יודע. זה פלופ ובלוף וכו' וכו'. תשמע, ראיתם איזה תגובה נפלאה צייץ לו יאיר נתניהו בשבוע שעבר? אבל במנהל נקודת כתובת האינטרנט של בית חולים אברבנאל, ואתה יודע מה? עם כל הצער שבדבר, מה עובר עליו? תגיד לי, זה שנאה? זה שילוב של שנאה וקנאה, שילוב של שנאה וקנאה שמעבירה אותו על דעתו. זה פשוט כך, אין הסבר אחר. אין הסבר אחר, אין הסבר. עכשיו הוא לא שולט, הוא גם לא שולט בפרטים, אם נתניהו יביא את המשיח ויצעד איתו שלוב זרוע להר הבית ויניח את אבן הפינה לבית המקדש, האיש המופרע הוא עדיין ימצא בזה פסול. האיש המופרע הזה עדיין ימצא בזה פסול. לא, הוא יגיד שזה לא המשיח. דרך אגב, כן, יגיד שזה משיח שקרי, משיח שקר. כן. אני עוד לא שמעתי אותו, דרך אגב, אומר שהוא מוכן להסיר את חסינותו בעקבות התביעה של עורך דין דוד שמרון על השקרים שלו פרשת הצוללות. זה דבר מאוד משמעותי. סוף סוף, הקשר שלו בין בוגי אלון לתקשורת ולדרוקר במיוחד, לרביב דרוקר, שהרי שניהם עבדו ביחד, זה הרי ברור לכולם, שניהם עבדו ביחד על הפייק. על תפילות כאלה יש התיישנות? מה שהזכרת? התיישנות יש על כל דבר. לא, אני אגיד לך מה, השאלה... לחבר כנסת יש חסינות. נכון. האם ההתיישנות פועלת מרגע שהוא סיים את תפקידו כחבר כנסת או מרגע העבירה לכל? לא, ההתיישנות פועלת מרגע העבירה. אז מה עושים? זאת אומרת, זה החסינות שלו. תראה, הרבה פעמים אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד חבר כנסת, גם כשהוא סיים את תפקידו כחבר כנסת, בגלל סוגיית ההתיישנות שלא מתחילה לרוץ מסיום התפקיד, אלא מביצוע, אלא ממועד האירוע שבו מדובר. כן, טוב. בכל זאת, שיסיר, אתה יודע, שיסיר את החסינות שלו, קדימה. אתה מפחד ממה, מהאמת? יש מקרה אחד חריג, והוא לגבי נשיא המדינה. בחוק יסוד נשיא המדינה כתוב במפורש שאי אפשר להגיש כתב אישום נגד נשיא מכהן. ובאותו חוק יסוד נאמר שהתקופה שהוא נשיא בגלל זה לא תהווה לא תהיה חלק ממרוץ ההתיישנות. כן, טוב, אנחנו מיד נצא להפסקה, אחר כך אנחנו נדבר על הנושאים השונים. ליד בן ארי, יש חשיפה שלך, כן. התפתחויות, עוד כל מיני דברים, וגם נספר איך פתאום לא מוסרים, לא עונים לתגובות של תקשורת. זה דבר, אני לא נתקלתי בו בחיים. מחר, מחרותיים, אצל המנכ״ל, כל מיני סיפורים. אפילו לא ידענו, אני פניתי ואתה פנית בנפרד, היום אנחנו גילינו כאן שפנינו לאותו מקור והם פשוט לא מטפלים בנושא. אז אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחר נסדר גם את המיקרופון שלי, ראיתי את כל התגובות שכותבים, נחזור לכאן לתל אביב, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים כאן כחיכר הבימה בתל אביב, לחיכר הבימה בתל אביב. דיברנו קודם ככה, זרקתי באוויר שאנחנו פונים לתגובות, פונים לתגובות. נושא ליאת בן ארי, משבשים אותו לחלוטין, ועוטפים אותה מכל הכיוונים, כולם רועדים, כולם רועדים מהפרקליטות, אין הסבר אחר, אפילו תגובה מרשות מקרקעי ישראל אתה לא יכול לקבל היום. ממש. אני פניתי לכנופיית שלטון החוק במיטבה. רשות מקרקעי ישראל אתמול
בבוקר. בבקשה להבהיר את, את העמדה שלה כפי שהיא באה כביכול לידי ביטוי בכתבה לדעתי שקרית בגלובס, שהיה מותר לליאת בן ארי להזכיר את הדירה הזאת, למרות שיש מסמכים מפורשים של המכרז, יש מכרז בין 200 עמודים שלא מאפשר את, את המגורים שלה, וגם דוחות העמותה ותקנון העמותה לא מאפשר את זה במפורש. כן, כתוב את זה במפורש, ראינו, למגורים כן. לבני משפחותיהם. ביקשתי מהם להעביר, אמרו לי יחזרו אליי בערב, אומרים לי יחזרו היום בבוקר, זה אפשר? אמרתי בסדר, היום בבוקר אני פונה לקראת הצהריים, לא בבוקר, זה יידחה למחר. רשות ציבורית לא מסוגלת לתת תגובה עניינית ומקצועית לדבר כל כך פשוט. לא רוצה לתת. נכון. העניין, לא, לא, העניין הוא פשוט. אני אגיד לך למה, אני אגיד לכם למה. בסופו של דבר, מה שקרה עם המכרז הזה, בגלל שליאת בן ארי ובן זוגה, בעלה, אביב שואקי, הפרו את המכרז, קמה לרשות מקרקעי ישראל, הזכאות להפר, כן, לבטל את ההסכם. לבטל את ההסכם, והם מבינים את זה היטב, ועכשיו הם מתפתלים. אני לא אתפלא, כמו שדיברנו, שמתאמים עכשיו גרסאות עם, עם משרד המשפטים. אני פניתי קודם כל לשני גורמים, גם לרמי, מיד אנחנו נדבר על זה. פניתי רמי שהגיעו אנשים, רשות מקרקעי ישראל. אני פניתי גם למועצה אזורית לב השרון, לפנינה המנכלית, היא גם מדבררת שם את העניינים, וביקשתי תגובה עוד אתמול. והיום קיבלתי תגובה על העניין הזה. אני ביקשתי תגובה ביחס לנכס בראש העין, גם על העניין הזה, וגם על מושב חירות. מושב חירות, מנהל מקרקעי ישראל מחזיק בה, זה השטח שלו, שם בוצעו עבירות בנייה. כל אחד אחר שעושה עבירות בנייה על שנים חוטף מיליונים מהמנהל. המנהל לא מוותר לאף אחד. מתחנת כסף. אנחנו יודעים את זה. כן. ביקשתי תגובה. התגובה היא חוזרת על עצמה מהתגובה שנתנו לי כבר שבוע שעבר, שהנושא הזה הוא בכלל בבדיקה, אבל כל מה שאתה רוצה, חופש המידע. עכשיו תסביר לי, שפטל, מה קשור פה חופש המידע לעבירת בנייה, שרואים אותה מהרחפן בעיניים, אני כבר לא מדבר על תוך הבית, מה קשור? קשור שרוצים להתחמק מלמסור מידע, זה הקשר. עכשיו, אלי בסוף דבריו שם באמת את הנקודה. הסיבה שאין תגובה, שמנהל מקרקעי ישראל רוצה לקבל את ההתייחסות של משרד המשפטים, מקף כנופיית שלטון החוק, לפני שהוא אומר מילה בעניין, כי הוא מכפיף את עצמו בניגוד לחוק, בניגוד לאינטרס הציבורי, לרצון, איך הייתי אומר, בלשון המתה, הלא מתקבל על הדעת, של מתן הגנה מוחלטת לכל מעלליה של הגברת ליאת בן ארי, ולכן הם לא מפרסמים. הם פנו למשרד המשפטים, הם טרם קיבלו התייחסות ממשרד המשפטים, ועד שהם לא יקבלו הם לא יגיבו. כי התגובה לא תהיה שלהם, התייחסות אל ההוראה מה לכתוב. אני רוצה לציין שההתערבות הזאת של משרד המשפטים היא גם אסורה בעקיפין על פי הסדר ניגוד עניינים של ליאת בן ארי. על פי ההסדר הזה היא מציינת שיש לה ולבן זוגה נכסים, נכסים בבעלותנו, היא מציינת ברבים, נכסים בבעלותנו, זה מתיישב עם החשיפה כן. של, כן, על, על ההיקף הבתים שיש לה ב-15 מיליון שקל, והיא אומרת שנאסר עליה, בהסדר ניגוד עניינים, להתערב במשרין ובעקיפים בקשר לנכסים האלה, אז, אבל היא התערבה באמצעות אותו מכתב מאיים על חנוך עוז, באמצעות ההתערבות של משרד המשפטים. עצם ההפניה שלך ושלי נכון, למשרד המשפטים, נכון, זה התערבות. נכון. כתובה, התערבות כתובה. היא מתערבת בעניינים שקשורים לנכסים הפרטיים שלה, ואף אחד לא פוצה פה. היא הפרה גם את הסדר ניגוד העניינים שלה. עכשיו, בעניין רשות מקרקעי ישראל, כשפניתי אתמול, גם אני, לא ידעתי שאתה פנית, אתה לא ידעתי שאני נכון, פניתי, פנינו נכון, בנפרד. לא ידענו בכלל. נתתי להם את החומרים, את תראה, איך זה נקרא? גרמושקה. כן. כל הסיפור, כל הדברים, הכל מה מותר, מה אסור, איפה ירות פקח מ-2004. נתתי את הכל. הראיתי להם את הכל. ואני מראה להם איפה הערות, אני מראה להם כאן אסור היה לשים קירוי, והנה הצילום של הבית, הנה המיקום, יש קירוי. כאן, פרגולה שהפכו אותה בעצם למבנה לא חוקי, מה שכולם צוחקים על פרגולה, זה אחת העבירות הידועות שמוצאים עליהן כתב אישום.
כן. בתכנון ובנייה, אני לא מכיר מישהו שלא חטף על זה כתב אישום. עשרות אלפי כתבי אישום כאלו, הוגשו עשרות אלפים. זה פשוט להרחיק את הבית, זה לא פרגולה. זה בית, זה מבנה. נכון. הלכה, עשתה עליו קירוי, אסור. גם זה, גם ערפים, שניהם תוספות בנייה. על פי החוק, זה עבירות, אין בכלל, זה במושב חירות. ופניתי לרשות מקרקעי ישראל אתמול, ובבוקר. גם יצא שאנחנו די לא מתואמים, אבל יצא. ואני אומר לה, לאורטל, הדוברת, היא חביבה מאוד, ועונה מהר, והכל בסדר, וחייב לציין אותה. לא נצליח היום, זה אצל המנכ״ל, אולי מחר. בסדר, איך אתה אומר? שיהיה. אני יודע איך שיהיה, אני יודע מה, תגיד איזה מילה. בקיצור, בסדר, אמרתי בסדר. מחכה למחר, הגיע מחר, זה היום. אני שוב שואל אותה, מה קורה, מה קורה? עד שענו לי וענו לי וזה, זה אצל המנכ״ל, ולא רק אתה פנית, יש עוד כלי תקשורת. מה זאת אומרת אצל המנכ״ל? יומיים, מה המנכ״ל? המנכ״ל מה? מתקשר לפרקליטות, ליועץ המשפטית של רמי. רוטה זה, שמת את האצבע על הנקודה. הם משעבדים את עצמם בסוגיה הזאת באופן מוחלט לפרקליטות. באופן מוחלט. והם בסך הכל לא דוברים של עצמם, אלא דוברים של הפרקליטות מבלי לגלות לציבור שזה התהליך. אגב, יכלו לענות, אין תגובה, או לא אין תגובה, בבדיקה. תעשו אותם לטפל שבוע. מה קרה התהליך? אני מניח שהמנכ״ל, או הדובר, הדובר והמנכ״ל, פנו ליועץ או ליועץ המשפטית של רמי. לא, פנו לליאת, פנו אליי בנושא שלך. יכול להיות, והם פנו לליאת. אז שוב, משרד המשפטים, אתה יודע, משרד המשפטים מעורב בעניינים אישיים של ליאת בן ארי, זה ניגוד עניינים חמור ביותר, והוא ממשיך לעשות את זה. אגב, ולפי התזה שלהם, שנתניהו לא יכול בגלל החקירות והכל והתיקים להתנהל, אז גם הם צריכים ללכת הביתה. בוודאי שכן. הם יותר עסוקים, הם מעורבים. הם יותר עסוקים בתקופה האחרונה. זה מחזיר אותי לתלונה שהגשתי אתמול במשטרה. תראה איזה התנהלות מופקרת של אותה כנופיית שלטון החוק. בא היועץ המשפטי לממשלה, ובמכתב חצוף, חסר שחר, בלי שום בסיס משפטי, אומר לנתניהו, אתה לא יכול להיות מעורב במינוי פרקליט מדינה, במינוי מפכ"ל, במינוי שופט כלשהו. למה? כי יש לך עניינים משפטיים, אבל זו הטעיה וזה רמייה. מדוע? אין כרגע שום חקירה נגד נתניהו במשטרה, לכן אין שום מניעה שהוא יהיה מעורב בבחירת המפכ"ל. אין כרגע שום עניין שעומד להחלטה בפרקליטות האם להגיש או לא להגיש כתב אישום נוסף נגד נתניהו. לכן אין לו שום ניגוד עניינים בנושא היועץ המשפטי ופרקליט המדינה. עכשיו, במשפט שלו כבר נקבע צוות השופטים ולא ניתן לשנות אותו כמובן. כלומר, אין לו שום ניגוד עניינים לגבי מינוי שופטים. עכשיו, ובכל זאת, אדון מנדלבליט אומר, יש ניגוד עניינים. עכשיו, תראה מה הוא עושה בעצמו. הוא פונה, כפי שכותב במפורש דוד רוזן, הוא פונה לכפיף הישיר שלו, פרקליט המדינה דאז שי ניצן, ואומר לו, תשמע, לי סגרו את התיק מחוסר ראיות. עשה טובה, סגור לי את התיק מחוסר אשמה. עכשיו, אין ניגוד עניינים יותר קיצוני מזה, שבוס פונה למי שכפוף לו. ניגוד עניינים לו, לפני העבירה. אני אומר, שיש לו סמכות חוקית לבצע פעולה גם לטובת הבוס, והבוס פונה לאותו כפיף שלו ואומר לו, תבצע את הפעולה הזאת לטובתי. אין, זה שיאים של ניגוד עניינים. זה אותה רמה של ניגוד עניינים, כמו שהוא היה פונה לבן שלו, שנניח היה פרקליט המדינה, ומבקש אותו, שישנה לו את עילת סגירת התיק. זה אותו דבר. אותו הדבר, אין שום הבדל. ו... אם זה, מנדלבליט כמובן, תשאל אותו, עשית בעניין הזה עבירה חמורה של ניגוד עניינים, כלומר, של מרמה ועברת, מה פתאום, הכל בסדר אצלי. אתה מבין? הוא יכול לפנות לכפיף שלו שיעשה לו טובה, ונתניהו שאין לו שום ניגוד עניינים, אבל הוא רודף אותו עד חורמה, הוא אומר לו, אתה לא תעשה, לא תבחר שופטים, לא פרקליט מדינה, לא יועץ משפטי, לא מפכ"ל. זה שיא ההפקרות, ולכן הלכתי והגשתי את התלונה הזאת במשטרה. כן, כל הכבוד צריך לומר, כי אנשים שפועלים ובאים, בדיוק כמו שיש מפגינים, יש כאלה שמגישים ועושים, צריך לעשות כאן סדר. רעות מתל אביב כותבת על דוד רוזן, דינה זילבר, זה דברים שאתה חשפת. כן, כן. הכניסת לנו קצת לעניינים. כן.
כן, דינה זילבר, זה, דרך אגב, דינה זילבר היא כתבה את הסדר ניגוד העניינים של נתניהו במקרה הזה. ברור. זה, כן. היא כותבת את הסדרי ניגוד העניינים גם, של, גם שלו ב, בעניין בזק, בתיק 4000. היא המנוע מכל ה, לכל הסדרי ניגודי העניינים המטופשים האלה, ולמרות ש... הם תובעים בניגודי עניינים, החבורה הזאת, התפוחים רקובים של... כמעט הפרטים, בכל צד בכל ושאל. צד. עכשיו, מה קרה? היה פרופסור טליה איינורן, שמזוהה עם הימין, כל חטאה שהיא מזוהה עם הימין. חטא כבד. כן, חטא כבד יחופר, מאוד, כן. משפטנית, דעתי, מעולה. תוקפת בצדק רב את, את בגץ, מונתה לוועדה למינוי בכירים. ואז הייתה כרגיל עתירה נגד המינוי שלה של איש שמאל בטענה שהיא אמרה בהתנתקות לסרב לפקודות. והיא לא אמרה את זה. היא אמרה שהיא, לדעתה הממשלה לא צריכה לתת פקודה לא חוקית. יש הבדל תאומי בין הדברים. נכון. מה עשתה דינה זילבר בתגובה לבגץ? אמרה, היא לא התייחסה לזה. היא אמרה, זה חל, חל ההתיישנות וממילא זה לא רלוונטי. אבל היא למעשה הנציחה את, את הנרטיב הזה שאכן היא אמרה את זה. כן. רק אמרה, זה התיישן. זה לא רלוונטי, ואנחנו, ואכן העתירה נדחתה, אבל היא השאירה קטם מאוד גדול על המוניטין של... הוא מכוון, הוא מכוון. בצורה מכוונת. פנתה פרופסור איינורן באמצעות הפורום המשפטי של יוסי פוקס, כן. עורך דין יוסי פוקס, לדוד רוזן, והוא קבע אכן שהפרקליטות... התעתה את בית המשפט העליון, וכמובן אמר שזה תקלה בתום לב, ותמיד זה תקלות, ותמיד זה תקלות, והוא מאמין להם שזה בתום לב, אבל אכן נגרם נזק למוניטין של איינורן, ואכן הוא כתב במפורש דינה זילבר, הוא ציין את זה, דינה זילבר הציגה עובדות שגויות בפני בגץ. זאת אמירה חמורה מאוד, זאת אמירה משנה משנה ליועץ המשפטי לממשלה מציגה תמונה שגויה, אבל זה לא רק דוד רוזן, אני אתן לך דוגמה מתיק שאני טיפלתי בו לאחרונה, תיק של הסגרה. טען התובע באופן שקרי ששני אנשים שמבקשים להסגיר אותם הם בכלל לא תושבים כאן, הם למעשה איטלקים שנמצאים כאן לעתים נדירות. הוא טען את זה כאשר יש לו את פלט הכניסות והיציאות שמראה שבחמש שנים האחרונות כל אחד מהם היה כ-300 ימים בארץ. כ-300 ימים מתוך 365. השופט שנתן החלטה אומר, יטעו הטעיה במרכאות, הוא שם את זה במרכאות הטעיה, כלומר, זה לא הטעיה. אתה מבין, לבוא לבית משפט, לומר שפלוני הוא לא תושב ישראל, כשהוא נמצא חמש שנים כל שנה, כ-300 יום בארץ, זה לא הטעיה, זה הטעיה במרכאות. שופט, זה כבר לא דוד רוזן שהוא שופט בדימוס, זה שופט. זה לוקח אותי לפני ההפסקה, רק שאלי חג'בי כותב איך אפשר לסדוק את המבצר המשפטי, אנחנו נדבר על ה... נושא הזה גם בהמשך, הפסקה קלה ומיד חוזרים כאן לכיכר הבימה בתל אביב, מיד. האולפן הפתוח כאן בתל אביב, חזרנו חברים יקרים עם השאלות שלכם, התגובות שלכם, קודם כל בואו נשלים את מה שדיברנו עליו, כן. במהלך השידור, פרופסור איינורן רק מבקשת לחדד כמה דברים. בזמנו חייבו את הפרקליטות להגיש את התצעיר, תצעיר שלה שהיא לא אמרה את הדברים עד כדי כך, והגישה אכן את התצעיר שהיא לא אמרה את הדברים, ועומדו הדברים על דיוקם כבר בבגץ עצמו. היא מוסיפה שמי שפנה לדוד רוזן היה הפורום המשפטי למען ישראל, נתי נחי אייל ונת קורמן, צריך לתת להם את הקרדיט, והם פנו, לא פנו בשמה, אלא פנייה עצמאית, דרך אגב, היא מאוד מאוד צנועה, ולא ביקשה ממש גם לא לפרסם, אלא להמשיך הלאה. בעניינים האלה, למרות שנזיפה קשה מאוד לדינה זילבר ולפרקליטות, ממש נזיפה חמורה מאוד, שבמקרים אחרים הם היו מעמידים לדין דברים כאלה משמעתי לפחות כן. חשבתי שאתה רוצה לומר משהו. עוד נושא חשוב, כי נגענו בנושא של יד בן ארי, אתה פרסמת גם בנושא הגיס שלה, עוד איזה חשיפה מעניינת ומטרידה. נכון, מאוד מטרידה. מטריד מאוד, תשמעו את הסיפור הזה, תשמעו את הסיפור הזה. איפה שאתה לא נוגע בפרשה הזאת, אתה מוצא ריח לא נעים של פלילים.
ובוא תראה מה קרה פה לבד. כמו שאומרים ביידיש, אפשמקנישט. או בגמרתי, תפוך בה והפוך בה דקולה בה, הכל תמצא שם. מי שניהל את הפרויקט הזה הוא אדר שמקי, גיסה של ליאת בן ארי, שיש לו חברה לניהול פרויקטים. כן, הוא היה למעשה היזם של הפרויקט הזה, הרוח החיה מאחורי הפרויקט הזה. במהלך 2015-2016, שעוד לא התחילה הבנייה, הוא קיבל דמי ניהול של 2.3 מיליון שקל. עכשיו זה מקובל לקבל דמי ניהול פרויקט, אבל לא בהיקף כזה עוד לפני שהתחילה הבנייה. עכשיו בעמותה אין בכלל דוחות של 17, 18, 19. ניהול לא תקין, מה שנקרא. מה שנקרא ניהול, גם זה עוד חטא קטן, ניהול לא תקין. ואני מניח שהוא קיבל סכום, או סכומים יפים במערך 3 שנים, בנוסף ובעוד, ככה שהוא הוציא כמנהל הפרויקט, כמהנדס הפרויקט, כמה מיליונים טובים, כדמי ניהול. עכשיו, ששני מיליון הם בטוחים שם. עכשיו תראה, הוא ישב בישיבה בראש העין, בישיבה של ועדת המשנה לתכנון ובנייה, על הפרויקט הזה. דיברו על הפרויקט, ואז מישהו העלה את השאלה, האם זה לתושבי ראש העין. ואמרו כן, האדריכל אמר כן, זה לתושבי ראש העין, וראש העיר חזר את זה, כן, זה לתושבי ראש העין. יושב אדר שווקי, יודע שאחד מהחברי העמותה הוא לא תושב ראש העין, במקרה אחיו וגיסתו ליעד בן ארי, ומחריש, לא אומר. עכשיו תראה בועז ותראה שפטל, אני לא חושב שדברים נוצרים במקרה. אני לא חסיד של יד מקרים. של צירוף הזאת, מקרים. צירוף מקרים כזה. לא רק שהוא קיבל מיליונים, אלא תקנון העמותה קובע במפורש, אסור להשיג בני משפחה כספקי שירותים של חברי העמותה. הוא אח של חבר עמותה. איך הוא בכלל סיפק שירותים? אתה יודע איך אפשר לאתגר? אח של חבר עמותה ודוד של... אתה יודע איך אפשר לאתגר את רמי? לאור ההפרה הזאת של התקנון, לדרוש מרמי לבטל את ההסכם עם בני הזוג בן ארי שווייקי. כמובן שרמי תסרב, ואז מעניין מאוד לראות כיצד בית המשפט העליון ינהג אם וכאשר תוגש עתירה נגד רמי על ההתנהלות השערורייתית הזאת, כי הרי לכל אחד אחר הוא מיד היה מבטל. כיצד הוא ינהג? תרשה לי לנחש ולומר, אני לא יכול להגיד לך בדיוק מאיזה סיבה, אבל עתירה כזאת, אם תוגש, תידחה. אבל אני אתה יודע, יש עוד פרט שעוד לא... יכול להיות שלצורך העניין הזה אפילו יגייסו את זכות העמידה, זיכרונה לברכה. הם לפעמים מגייסים את זה, את זכות העמידה. מכירים אותה מחדש. לעתים נדירות מאוד, אבל הם במפורש לפעמים מכירים את זכות העמידה. כן, עוד משהו שאתה רוצה פה... יש עוד פרט שעוד לא כתבתי אותו, אני אכתוב אותו בקרוב. יש עוד חבר עמותה בתעודת אפק, קוראים לו יגאל ינאי. יגאל ינאי היה... זה עם היסטוריה. היה, נכון. כן. היה מנכ״ל ראש עיריית ראש העין בזמן המכרז. אני שאלתי אותו, איך השתתפת? אם אתה מנכ״ל, זה לא ניגוד עניינים? אני הצטרפתי לעמותה מאוחר יותר, הוא אמר לי. עכשיו, אותו יגאל ינאי... מעניין לי מתי אתה פונה, היית יכול להצטרף לעמותה מאוחר יותר, כן. מאוחר יותר, ואחרי זה הוא הוסיף באמצעות מתווך איש פרטי, לא הבנתי את התשובה, פחות הוא ענה לי. דרך אגב, אדר שווקי פניתי אליו, ביטרתי אותו, לא מגיב. זה עוד, אתה יודע, כמו רמי, לא מגיבים. יש, לא מגיבים. מין החלטה מסך. מלמעלה, כן. משתיקים כן. כדי לאשר בכל. אותו יגאל ינאי נעצר בפרשת שוחד. כן, על זה דיברת, ההיסטוריה. כן, ב-2015. עכשיו, שימו לב, עד עכשיו לא הוחלט מה יעלה בגורלו. היה... זאת אומרת, תיק פתוח. כן, התיק פתוח. אני מדגיש שזה לא בנושא הזה של מחז... אבל גם בנושא של שוחד מהקבלן גבי, קבלן התשתיות גבי מגנזי, שם, שגם מוגש נגדו כתב אישום. אני פניתי אל יגאל ינאי ולעורך הדין שלו, מסתבר שהשימוע בפרקליטות ירושלים היה באפריל 2019. עד עכשיו לא התקבלה שום החלטה. לעומת זאת, אצל נתניהו, שההיקף של השימוע גדול פי מאות פעמים. פי מאות פעמים, החלטה הייתה לדעתי תוך שבועיים, משהו כזה, אולי פחות. שבועיים, שלושה, הייתה החלטה. שימוע שהיקף החומר הוא פי מאות
בלי שום מגזמה, פי מאות יותר מאשר במקרה הזה. עכשיו, במקרה של ליגה עיננה, התמונה ברורה, זה תיק קטן, יש עד מדינה שם שאמר במפורש, הנהג של גבי מגנזי, אני העברתי ליגל ינאי במעטפות, עשרות אלפי שקלים במזומן, עם בקבוק וויסקי, העיד, כך, ואין החלטה, לוקח להם שנה וחצי עכשיו להחליט, מעניין? טוב, תשמעו, באמת, אתם כל פעם זורקים את המילה מאפיה, מאפיה זה הרבה מעבר. לא, אני לא אומר מאפיה. מאפיה עוד עושה הכל בשקט, הם עושים את הכל. אני צמוד להגדרה של נשיא המדינה, כנופיית שלטון החוק. אני מקפיד... כך אמר הנשיא ריבלין. בדיוק, כשהוא עצמו היה נרדף על ידי האנשים הללו, כדי למנוע את המינוי שלו כשר המשפטים, הוא הגדיר את כל התופעות הללו, כהתנהלות של כנופייה, מאחר וזה אנשים שעוסקים באכיפת חוק, הוא צירף את השניים, כנופיית שלטון החוק. זאת הגדרה שמוצאת חן בעיניי, אני נתלה באילנות הגבוהים ביותר שיכולים להיות, האזרח מספר אחד, ולכן אני משתמש בה שוב ושוב. כבר לא יודע מי זה האזרח מספר אחד, אתה יודע... אני הגברת הראשונה מבחינתי זה אסתר חיות, זה ככה עובד, הם החליטו שזה, שזה כך בעניין הזה, והדברים האלה באמת לא נתפסים, זה לא נתפס מה שקורה כאן אלי, זה לא נתפס, אני עוקב אחרי הדברים שאתה כותב, כן. יום יום. אתה מספר לנו כאן עוד משהו חדש עכשיו, אתה רואה את כל הדברים האלה. לא להאמין, לא, זה פשוט התנהלות. בוא נחזור למה ששאל אלי חג'בי, איך פותרים את הדבר הזה, איך פותרים? אז זה נכון שטוב מאוד שהיום אנחנו כבר יודעים. היום אנחנו יודעים, בזכות עיתונאים, ששמים את הדברים על השולחן, ערוץ 24, אבל זה לא פותר את התראה. מאחורי כל התופעות הללו, או ליתר דיוק, מעל לכל התופעות הללו, מרחפת רוחו הרעה של הדיקטטורה של בגץ. הכל בא משם, הכל. כי הפרקליטות, על פי הדיקטטורה של בגץ, היא המוציא והמביא בענייני דיומה את רצון הדיקטטורה של בגץ. ולכן יקנו ליועץ המשפטי העומד בראש הפרקליטות סמכויות בפועל לא לייעץ לממשלה אלא להורות לה בכל דבר שמתחשק לו. לא לייעץ, להורות, וההוראה, כך קבעה הדיקטטורה של בגץ, היא פקודה שלא ניתן לסרב לה בשום נסיבות. עכשיו, רק חוק יסוד, הפרדת הרשויות, שיעקר את ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ, להחזיר את זכות העמידה, לבטל, זאת אומרת, להחזיר בחזרה את דוקטרינת אי השפיטות, לפסול כל אפשרות של בגץ, לפסול מעשה כלשהו של השלטון, מחמת אי סבירות בלבד, והכי חשוב, הרביעי, לשלול מבגץ את הסמכות ללא סמכות שהוא נתן לעצמו לפסול חקיקה של הכנסת. עד שחוק יסוד לא יבצע את כל העיקור הזה של יסודות הדיקטטורה של בגץ, ליד בן ארי תוכל להמשיך להשתולל כאוות נפשה. טוב, דנית מחיפה שואלת איכן עומד סיפור ליד בן ארי בראש העין, חנוך עוז, כל הסיפור, איפה אנחנו בנקודת הזמן הזאת? היא הוזמנה לחקירה בתחילת ספטמבר, עד אז כן, יש... כולם הרי מוזמנים מיד, נכון, היא קיבלה... לה, כן. בוא נתכונן קיבלה, בפרקליטות, איך אנחנו קיבלה, מסדרים את זה. לא, לא, אבל שים לב להמשך. הם קיבלו זמן למרוח את ההמשך חשוב. למרוח את ה... לטייח ולמרוח את הנושא, יש מאמץ אדיר. אין של הפרקליטות, אין של משרד המשפטים של מנדלבליט, כמובן עם שיתוף של שר המשפטים, הפודל שלהם למרוח את הסיפור הזה ולהוציא אותה מהסיפור על ידי מתן רישיון לפיצול. נכון, וזה אני אמרתי כאן בשידור הזה מהרגע הראשון שהפרשה צצה ושלא ידעתי שהיא כבר הוזמנה לחקירה, אמרתי היא תוזמן לחקירה, החקירה תושעה, יגידו לה גבירתי, לכי תקבלי רישיון, היא תקבל רישיון, והתיק ייסגר. כן, אבל שבתל, יש מכשול אחד, קוראים לו חנוך עוז, ויש לא לו, פרייר הוא לא פרייר האיש הזה. והוא גם לא יודע, בניגוד לכולם הוא גם יודע. הוא מכיר על בוריה, את כל בוריה, הכל את נכון. כל דיני תכנון לבנייה, ונכון שהוא עומד מול מערכת דורסנית ונקמנית מעין כמוה. שתדרוס נכון, אותו. מחזיר גם את התיקים. נכון, שתדרוס אותו. בעבר. אני, אתה יודע, יש לי איזשהו, אולי אשליה, ואולי תקווה,
שאכן התרחש פה, כי הכל רקוב מסביב, גם המכרז, יש יותר מדי דברים... מה שיצא מהפרשה הזאת, וזה גם דבר שאין לזלזל בו, ערעור נוסף של השארית הקטנה של אמון הציבור שעוד נשארה בכנופיית שלטון החוק. נכון. ועוד דבר, עוד דבר, זה גם יוציא... ואני לא מזלזל בזה בכלל. וגם צריכים לדעת בראש העין שזה גם יוציא סיפורים מתוך העיר. על אנשים כאלה ואחרים. אני מקבל כל... אנחנו כבר, לא סתם אנחנו אומרים, אנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים. סיפורים זועקים... על אנשים שמעורבים גם, כל מיני, כן. אנשים שנכנסים ויש קטן פלילי על הדברים שלהם, על דברים הרבה פחות חמורים. ממש הרבה דברים חמורים. והנה, מגיעה ליד בן ארי וזוכה ליחד של סלב. לא, ופתאום אומרים, היא רק שמה דלת. כן, דלת. פתחה חלון ואיזה שטויות. אני גם רוצה, יש עוד... לא, מלא שקרים גם, כמובן, בתיאור העובדות מטעם הנומנקלטורה. המשפטית של חריגת הבנייה במרתף התבקש לצאת, התבקש לצאת בגלל כנראה כל המאומה. הוא מתי זה קרה? בשבועיים האחרונים הוא התבקש לצאת. אז זה שומעים פעם הראשונה כאן. אני, כן, אנחנו יודעים, כנרת יודע, כנרת בראשי יודעת את זה. הוא התבקש לצאת מהדירה, כנראה על, כן, על רקע כל המאומה. זה רק אומר מי שהזכיר, כן? כן, שיבינו על מה אנחנו מדברים. מי שהזכיר את הדירה למטה במרתף התבקש לצאת. במילים אחרות, תצא כי אתה גר במבנה לא חוקי. נכון. שלא נסתבך עוד. ראש הגנב בקובע. טוב, מעניין מה זה אומר, ואולי נשיג גם את הדייר הזה ונשמע גם ממנו את הדברים האלה. אנחנו נצא להפסקה אחרונה מיד. אילן, אני רואה את השאלה שלך, אילן, מרמת השרון. נעסוק גם בנושא הזה, התאגיד עם היהודים באים והכל, ונספר לכם גם שהייתה כאן, כמעט היה משהו מעניין עם הסיפור הזה כאן בחיכר הבימה בתל אביב. עוד מעט נספר לכם על זה, הפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן בתל אביב. לפני, קודם כל אילן מרמת השרון מבקש שנדבר על תאגיד השידור, היהודים באים, כל הסיפור הזה שהיה עם המחאה אתמול והכל, והמחאה הזאת עוד תימשך. אבל אני אספר לכם קטע קצר, מספרים לי כאן החבר'ה כאן הצלם ועוד שעברו כאן קודם לכן, אני לא ראיתי, אז אתם אולי זיהיתם את החבר'ה של התוכנית הזאת של היהודים באים. הם כנראה צילמו אותנו משדרים בלייב, ו... לא יודע, ראו כנראה אותנו פה ונבלו והלכו שפטל, כך אמרו לנו, פחדו ממך כנראה, תפסו רגליים והלכו. אבל אתם מוזמנים לכאן כדי שנשמע איך אתם מבזים את ארץ ישראל, תורת ישראל, מסורת ישראל, אותנו, מהכסף שלנו. וצריך לזכור שאנשים האלה, אנשים האלה מקבלים משכורת ממך, ממני, ממך יורם ומכל עם ישראל, והם צריכים לתת דין וחשבון לנו. אתה יודע, כל עובד שמקבל מהבוס שלו, צריך לתת לו דין וחשבון. זה נכון. הם שמים עלינו קצוץ. לגמרי. וזה היה... היום אתה ישיר, חבל על הזמן. ודרך אגב... קפוץ למים לבריכה וזהו. רגע, ודרך אגב, זה שוב אחד המתנות הרעילות שנתן אדון כחלון לעם ישראל, כשהוא היה שר אוצר, וממונה על קיום אינסופי, ככה לדעתו, של הדיקטטורה של בגץ. אם היום יש לנו את הדיקטטורה של בגץ חיה, נושמת, בועטת בעוצמה שמתגברת רק מיום ליום, כולם הם צריכים להגיד שמה, אנחנו קיימים היום בזכות אדון כחלון, וכך גם התאגיד, הרי רצו בסופו של דבר לסגור אותו עוד בטרם הוא התחיל לשדר. מי מנע את זה? אדון כחלון. תראה, אני אתייחס לנקודה הכלכלית. 800 מיליון שקל מדי שנה נזרקים פה לפח בשביל להסיק חבורה של ברובה שמאל קיצוני עם כמה עלי תאנה כמו קלן ליבסקין, בעיקר הוא, אבל כל השאר זה מכונה תעמולה בשביל הספקת ג'ובים לאנשי שמאל, כמו למשל שלי יחימוביץ' על חשבוננו. עכשיו אין שקיפות כפי שחושבים, כי יש המון חוזים שהם מוציאים למיקור חוץ והם לא שקופים בדוחות של התאגיד. בסופו של דבר, מה שקרה פה מאז שהתאגיד השידור יצא לדרך, זה רשות הדיבור, אתה יודע, רשות השידור. אני רק עוצר אותך לשני אחת, רק לשני אחת להתקן שכוחותינו כרגע על פי דיווחים תוקפים ברצועת עזה, עוד תקיפה מתוך כל מה שקורה השבוע, לא תביא לשום דבר. השאלה את מה תוקפים. כן. מה ש... עוד משפט בעניין הזה. אני שם לב לדבר אחד.
בתקיפות ממש מקפידים, חס וחלילה, חס וחלילה, לא לפגוע במישהו, אחד, שתיים, אין שום ניסיון אפילו לפגוע במשגרי הבלונים, אפילו ניסיון לא. כן, תמשיך. אז מאז שהוקם תאגיד השידור, הוא כבר שרף מעל 3 מיליארד שקל, וזה ימשיך ויתעצם, כי אין, אני... ועוד ביקש לוותר על החזרים. אני מכיר את הדינמיקה של התקצוב בארגונים כאלה, בארגונים ציבוריים. כן, כן, הוא רק גדל כל הזמן. כן, נכון. מפלצת. חריגות וחריגות וחריגות, ותמיד מאשרים, ועל חשבון מי לעזאזל, חשבון מי, למה אני צריך לתת מיסים, כמו כולנו פה, בשביל לפרנס, או לא לפרנס, לתת משכורת לגברת שלי יחימוביץ', לכל מיני חברי שמאל, למוטי גילת, שמייצרים תעמולה. גם לאנשי ימין, אתה לא צריך לתת. נכון, לא צריך לתת לאף אחד, לא שמאל, לא ימין. אני לא רוצה לתת, אבל ההרכב הוא אנושי, הוא שמאל לחלוטין שם. אז הם מביאים פה... גם לא מייצג טעם, זו השורה התחתונה. לא מייצג לחלוטין, וגם לא מצליח בשדה הטלוויזיוני. לא מצליח. בבקשה, שלמה קרעי... ערוץ אחד הוא כמעט, כמעט אפשר להגדיר אותו, ערוץ מחתרתי. ממש, ממש כך, ממש כך. כמעט. יועילו, אז אנחנו מגיעים שוב בועז ויורם לעניין הזה, שרק שלטון ימין יוציא לדרך את הדברים שצריך לעשות פה, כולל הפרטת, לא צריך לסגור, צריך להפריט, שיקבלו כסף, שיקבלו כסף עבור את כאן אחד. נראה אותם קיימים בזכות עצמם. נכון. בבקשה, לא שיפריד אותם, הציבור. גם יכניס כסף וגם נחסוך 800 מיליון שקל בשנה. טוב, רק נזכיר לכם בהמשך למה שסיפרנו לכם כאן לראשונה, כוחותינו תוקפים כעת ברצועת עזה. אני מניח שאולי טיפה יגביר עוד משהו, עוד תצפית, עוד איזה משהו, אבל זה לא נותן את הפתרון הזה. מאז שאנחנו מכירים, אנחנו מדברים על זה. נכון. וחוזרים על זה, ומסבירים כל פעם שזה ימשיך ויהיה. זה הדבר המרכזי שמאוד בלשון המתה לא מוצא חן בעיניי אצל נתניהו. המדיניות הרופסת מול חמאסטן, כשאני לגמרי מסכים עם התפיסה של נתניהו, שהחלוקה בין חמאס לעזה לאשף ביהודה ושומרון, זה אחד הבלמים הכי משמעותיים להקמתה אי פעם של מדינה פלשתינית. ולכן אני אומר, שלטון חמאס בעזה, כן. אבל לפרק אותו לחלוטין מהנשק הרקטי, עוד יותר כן, וזה ניתן להיעשות. אין שום סתירה בין השניים. אפשר שלטון חמאס, ואפשר עיקור מוחלט של הנשק הרקטי שלו. אתה יודע, מה שמעניין, שאני מסתכל מצד אחד, שלום עם איחוד האמירויות, ערבים, מדינה חזקה, מצד שני אתה תוקף עכשיו את ה... צבא של הערבים, אני הולך לקרוא לזה, כבר לא הולך לקרוא את הטרור הזה שמתרחש שם, הקונפליקט הזה. תראה, בגין, לזכותו יאמר הדבר הבא, הוא עשה את הסכם השלום ההיסטורי, באמת היסטורי. אפשר להתווכח על המחיר, אבל הסכם השלום הוא ממש היסטורי עם מצרים מצד אחד, ובששת שנותיו כראש ממשלה, קמו 180 יישובים ביהודה ושומרון, באותו הזמן ממש, וזה התשתית לחצי מיליון יהודים שחיים שמה היום. כן, נכון, כ-480 אלף. בהחלט בדיוק במספר הזה. אורית לוי כותבת להפריט את התאגיד עכשיו, וכו' וכו'. וראיתי כאן, חיפשתי את ה... טוב, ברחה... ריקי אביבי, הנה מצאתי. האם אפשר להגיש... אני כבר אומר לך שלא, אבל אם אפשר להגיש תביעה ייצוגית נגד המס שגובים דרך אגרת הרישוי, אין מה להגיש, זה החלטת ממשלה. סליחה, אין אגרת רישוי יותר. לא, יש. אגרת רישוי לרדיו. לרדיו. לא, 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 רגע, בוא נעשה סדר כדי שכולם יבינו, המינוח הוא לא נכון, זאת אומרת, בוא נעשה סדר. היום כל מי שמחזיק בעל רכב, אתה יש לך פורש ו-BMW, אתה ברישיון רכב, לוקחים ממך כסף לתאגיד. כן, כן. כן. לא, לא, אני... הגבייה היא דרך משרד התחבורה, כן, כי כך החליטה... אבל, לא, לא, בסדר, אבל בזמנו הייתה בלי שום כן, קשר אגרת אגרה. רדיו, כן. זה כן. לא קיים. כן. לא, אבל... לא אגרת רדיו, זאת אומרת, אגרה של אגרת רשות השידור. כן, תשלום לטלוויזיה, בדיוק, תשלום כן. לתאגיד. זה לא קיים. זה לא קיים. אז מימון התאגיד... זה לא קיים. לא, מימון התאגיד קיים. באמצעות תקציב המדינה. נכון. מימון התאגיד קיים, אבל איך הכסף הזה? מהכיס שלך ושלי. נכון. תיקח את הרישיון שלך. וברישיון שלך, כל מי שמחזיק, אתה מחזיק 3 כלי רכב, אתה משלם את זה פי 3, אני קורא לך במקרה, הכינותי מראש, כי בדיוק צייצתי בעניין הזה.
למשל, רכב אספנות, צריך לשלם עוד 225 שקלים, שלט במבחן, 1266, העברה לתאגיד השידור. אני קורא את זה מתוך רישיון הרכב התשלום, 164 שקלים, זה היה ב-1 באפריל 19. 20, אני חושב שזה 150. זה מס לכל עניין ודבר. בוודאי, זה גבייה, שהיא גם יש בה איפה ואיפה. שיש בה גם איפה ואיפה, כי מי שלא מחזיק רכב לא משלם. נכון. זה משהו פה לא חוקי בכלל. וחוץ מזה, יש לך באמצעות תקציב המדינה, הזרמה של 800 מיליון שקל. בנוסף. לא, לא, זה בתוך, זה חלק מה, זה חלק מהגבייה. זה יוצא 600 ומשהו. לפחות זה, לפחות זה. 600 ומשהו. ה-800 מיליון שקל זה הכנסות, יש גם הכנסות לתאגיד מפרסומות. מפרסומות, בוודאי. יש, אבל... יש גם אירוויזיון, ויש זה, ויש פה, רק מתחילת כסף. הרוב זה מס. יש רק נכנס. נכון. רק נכנס, אין יוצא. אין מחזר, לא יוצא. זה אופיינים מאוד לתאגידים ממשלתיים שאין עליהם למעשה שום פיקוח. אין להם שום פיקוח. מעניין שכאן שלי יחימוביץ' קברנית הגז שנכשלה במסע ההלוויה הזה של הגז, להשאיר אותו באדמה. מעניין שכאן היא לא, אף פעם לא תגיד לך כמה משפחות של נזקקים אפשר לעזור להם מהתקציב של ה-800 מיליון שח. אתה לא תשמע ממנה שאלה כזאת. אני אגיד לך עוד דבר יותר חמור מזה. בתקופה שהיא רצתה לקבור את הגז באדמה, שהיא עקבה את מתווה הגז במשך שנתיים וחצי, על פי מומחת גז, שאני מעריך אותה מאוד, מאוד מאוד, מומחת עולמית, נגרם נזק למשק הישראלי רק מייצור שלא היה למצרים בגובה 7 מיליארד דולר. 7 מיליארד דולר. זאת אומרת שהעיכוב של שנתיים וחצי גרם נזק של עשרות מיליארדי שקלים למשק מייצור, עוד במחירים יחסית גבוהים אז, נכון. שהלך לפח. זה הלך כן. לפח, הייצוא הזה. בגלל שהגברת יחימוביץ' עקבה את מתווה הגז. ולמה? כן. בגלל השקפה של הזן הכי פרימיטיבי של הסוציאליזם. סוציאליזם של קנאה. מה פתאום שתשובה יעשה כסף מהעניין? מה פתאום שתשובה ירוויח? כאשר חתכו לו את הרווחים ב-70-80%. כן. טוב, רק בואו נעדכן מרצועת עזה, מה שאנחנו מבינים שה... תקיפה זאת הייתה נקודתית, כמו שאמרתי, תצפית חמאס, זה מה שפגעו. במילים אחרות, שני בזנתים. דרך אגב, סליחה. שספק יש בכלל חמאס לשמה. לא ספק, לא ספק. לפני שתקפו, וידעו ב-100% שאין, יכול להיות שאפילו צלצלו לעמדה. חמאס לא נכנס לתצפית חמאס, זה בשביל שהתקפו. אני לא מומחה גדול לביטחון, ותגידו לי אתם, למה לא חוזרים למדיניות החיסולים? אנשים נרדפים, אולי הם... זאת השאלה שאנחנו שואלים כל הזמן, סיכול ממוקד. אני תוריד את הבתים שלהם, תגמור את הסיפור הזה. תראה, לי אין שום דבר נגד סיכול ממוקד. סיכול ממוקד לא יפתור את הבעיה. הבעיה תיפטר אך ורק על ידי כיבוש עזה כולה. החזרה. לא בשביל להחזיק בה, אלא בשביל לנקות אותה מהמסד עד התפחות, מכל... רקטה בודדת אפילו ואחרי הניקיון, שקיימת שפטל. בה אחרי כן לצאת אבל גוש קטיף רגע אחד אני מדבר כרגע מהיבט ביטחוני בלבד לצאת ולהחזיק את עזה באותו מעמד כמו יהודה ושומרון כלומר כל גילוי על פעילות טרור כניסה חיסול הפעילות יציאה אנחנו שולטים באופן מוחלט בשכם בלי לשבת במרכז שכם ככה אנחנו יכולים לשלוט בעזה, אבל רק לאחר שנכבוש את כולה, ונרוקן לחלוטין אותה מכל העניין הרקטי, וגם ניקח איזה 7,000-8,000 אנשי חמאס, ונשים אותם אצלנו בכלא. טוב, מעניין התפיסת, אני בכל מקרה חושב שכבר מזמן היינו צריכים לחזור לגוש קטיף, זה גם היה מנקה חלק ראשוני. אני אומר, זה עניין אחר לגמרי. כן, אבל זה גם עניין. לא, לא, אני מדבר מההיבט הביטחוני הצר. יש, אני לגמרי לא מתנגד לזה להחזיר את גוש קטיף עטרה ליושנה. אני לא מתנגד לזה בכלל, אבל אני אומר, קודם כל צריך למלא את ההיבט הביטחוני. לרסק לחלוטין את כל התשתית הרקטית וכל רקטה בודדת וכל פצמר בודד שיש בעזה. וזה ניתן לעשות רק על ידי כיבושה של כולה ושהייה של מספר חודשים בה. כן, לוי כותבת לנקות אולי אפשר, אחרי הניקוי יחזור ארגון טרור כלשהו לשלוט בעזה, אז בהקמתו.
מורידים אותו. כמו שהיה פעם. כמו שאחרי המבצע שניקה את החמאס מיהודה ושומרון, ככה בדיוק אותו המבצע ניתן לעשות אותו בעזה, ואז, כמו שאתה נכנס היום לכל מקום ביהודה ושומרון, שהוא כאילו שטח א', ככה תוכל להיכנס לעזה. אחרי שכבשת אותה, אחרי שלקחת אלפי מרצחים ושמת אותם אצלנו בכלא, ואחרי שניקית לחלוטין אותה מכל תשתית רקטית. כן, אתה יודע, תראה כמה שזה מדהים מה שאמרת קודם, איך זה מתחבר. יש דיווח, כן, אנחנו אף פעם לא אומרים את זה בוודאות, כי זה דיווח ערבי מתוך עזה, שכלי טייס של חיל האוויר, כלי קטן, כולנו יודעים מה מדובר, אסור לנו להגיד תמיד, לא יודע למה, כי הם יודעים בדיוק מה מדובר, כן. אבל בסדר, ירה ליד מחבלים ברפיח. ליד מחבלים ברפיח. איך אני בכוונת מטיפה, זה טייס יטעה. יטענו הטיל. בכוונת מכוון. אתה יודע מה הולך אצלנו, זה פשוט תראה, שים לב, יש פה מדיניות מכוונת. לא לנסות אפילו לפגוע במשלחי הבלונים. מדיניות מכוונת. כן, אני גם מניח שזה אולי של גנץ, אתה יודע. התקיפה טיפה יותר רצינית, לא יודע לקרוא לזה רצינית, לדעתי תהיה גם בהמשך הלילה. אתה יודע, אי אפשר לא לתקוף. אתה יודע איך אומרים על גנץ ביידיש, שימשון דר גיבר מתתוכס הריבר. אבל זה לא גנץ, זה לפניו היה בנט, ולפניו היה ליברמן, ולפניו היה מי היה שם עוד? כל שנייה מישהו, שנים חמישי, מישהו אחר. וראש ממשלה. גם ראש הממשלה התקופה, גם וגם. חברים, זו מדיניות. מדיניות. כך זה נראה. טוב, זהו, אנחנו רוצים לקפוץ... אם אפשר לקרוא לזה מדיניות. אי אפשר כלום. אנחנו רוצים לקפוץ לאולפן החדשות. עד כאן אנחנו מה...